חזק וברוך לרב הגאון מעוז ומגדול, הגאון הרב זבדיה כהן, ראש אבות בתי הדין בתל אביב, בינתיים ועוד יעלה מעלה מעלה, שמע עלה בשורות טובות. בימים אלו התחילו חלק מהאנשים לחזור לעבודתם בהתאם הנחיות משרד הבריאות, וכן ברוך השם גם עלינו חסדו, בני הישיבות מוסדות הלימוד חוזרים בחזרה ללמוד לאט לאט לפי המתכונת שסידר לנו משרד הבריאות. עקב כך נשאלות כמה שאלות. ידוע, נפצר מאיתנו בחודש וחצי, חודשיים האחרונות, לגשת אל הכותל המערבי. הרבה לא היו בכותל יותר מ-30 יום. כידוע, מי שמגיע לכותל צריך לקרוע את בגדיו, את החולצה. לא את כל הבגדים או את החליפה, את החולצה. תושבי ירושלים, שגרים בירושלים, לא נהגו לקרוע. השאלה היא, עכשיו, עקב המגפה, גם תושבי ירושלים לא יוכלו להגיע לכותל. השלטונות נסרו עלינו חמת הבריאות. השאלה נשארת, עכשיו, כשמי שיצריך לכותל, אחרי שיתנו לנו רשות, האם צריך לקרוע? גם תושבי ירושלים יצטרכו לקרוע את הבגד כשרואים את הכותל המערבי? עוד שואלים, הולכים לעבודה, חוזרים לכולל, חוזרים לישיבה, פוגשים חבר טוב, לא חבר רגיל, חבר מיוחד ששופך את ליבו ולומדים ביחד חברותה, שמח מאוד לראות אותו. האם יברך עליו שהחיינו? אם לא ראה אותו 30 יום, יברך עליו או לא יברך עליו? עוד שואלים, מי שפוגש אחד שהיה חולה קורונה שמרחם, היה מונשם, מורדם, שמענו על הרבה כאלו שהיו מצב סכנה, וברוך השם, גבר עליהם חסדו, ויצאו לחיים טובים ולשלום, יצאו מהסכנה. פוגשים אותו, האם מברך עליו בחיי המתים, מברך אחר כך החולה הזה, מברך הגומל, לא מברך הגומל, מי שהיה חולה קל, לא הוא צריך להשפוז, הלך למלונית או שם בבית, האם אחרי שיצא, האם מברך הגומל או לא מברך הגומל. עוד שואלים, הרבה אנשים לא יצאו מהבית, לפי ההנחיות של משרד הבריאות, היה מגפה משתוללת. עדיין צריכים לשמר, עדיין צריכים להיזהר, לנהוג כפי ההנחיות של משרד הבריאות. אדם שלא ראה את הים 30 יום, הלך עכשיו לנתניה, לטבריה, הלך לתל אביב, והנה הוא רואה את הים הגדול. האם מברך שעשה את הים הגדול? רואה את ים המלח, האם מברך עושה מעשה בראשית? לא יברך. הרבה יושבים בבית יותר מחודש, 30 יום, ולא ראו את הרב שלהם. הרב שלהם הוא אחד מגדולי הדור, בקיא בהלכה. הוא לא ראש ישיבה רגיל, שרק אומר שורים כלליים, בקיא רק במסכתות. אלא תמיד חכם גדול, שבקיא ברוב ההלכות המציאות, במקורות, בבית יוסף, האם מברך עליו שחלק מחוכמתו ליראיו? 30 יום הוא לא ראה אותו. מברך עליו או לא מברך עליו? עוד, איך הדין, אדם שלא הספיק לברך מכת האילנות. היה בבידוד, או שהיה בבית כפי הוראות מצד הבריאות. עכשיו שאפשר קצת לצאת, האם יברך בקת האילנות בחודש אייר או לא? נתחיל לגבי השאלה של ברכת הגומל. כל אלו החולים, יש 15,000, 16,000 שהיו חולים. ברגע שהם מבריאים, יצא להם בדיקה, יצא להם שלילי, פעמיים, יברכו, אחר כך חלו לספר תורה, שני וחמישי, או בשבת, או בין עולה לעולה, יעלו ויברכו ברכת הגומל. למרות שלא כולם נפלו למשכב, היו מתהלכים כמו בריא, אבל ידוע שהנגיף הזה הוא מסוכן, הנגיף הזה. שמענו כמה אנשים שמסכנים מתו בקיצור ימים, או מתו בצורה נוראה, זה היה סכנה בדבר הזה. אדם שבא לנתנה סכנה, זה בגדר חולה. חולה שנתרפא, מברך ברכת הגומל. ויש חי כותב, צריך שיפול למשכב 3 ימים. אבל איזו דעת מרן השולחן ערוך. זה אחד מ-250 מקומות שבן איש חי חולק על מרן. אנחנו קיבלנו הוראות מרן. כל הכבוד לבן איש חי, שהיה אדם גדול, אף אחד לא פקפק. אבל מרן לבית יוסף, הוא היה גדול מכולם. לכו אל יוסף, אשר אומר אליכם עשו, אנחנו עושים כמו דעת מרן, מי שעלה למיטה וירד, מברך בקעת הגומל. חולי קורונה, בדרך כלל יש להם כאבי ראש, או כל מיני תסמינים אחרים, לכן מברכים לקראת הגומל. גם אם לא עלה למיטה, יש דיון, ספר שדה הארץ, לפני 250 שנה בערך.
הוא נשאל מי שעשה ניתוח בעין, אבל הוא לא ענה למיטה, עשה לו ניתוח כמה זמן, וירד מהמיטה, האם מברך הגומל? הוא כותב שראת העולם שנוהגים לברך הגומל, והוא תמע, צריך שעלה למיטה וירד, המרווחים הגומל, הוא לא מסכים עם זה. גם הגאון רב חיים קניבסקי, הוא מביא בשאלה כזו, מי שעשה ניתוח בעין ולא צריך להשפוז, רק כמה זמן שעשה את הניתוח ומיד קם, יברך, או משהו לא נהגו לברך, כך הוא כותב. אבל זה נגד המרן השולחן ערוך. מרן כותב, כל מי שהיה חולה ונתרפא, בגמרא, מבואר, גם בסימן שכ"ח סעיף ט' בהלכות שבת מבואר, שמי שחולה בעיניים, זה יכול לבוא לידי סכנה. מתחיל משהו קל, אם לא יטפל בזה, זה יכול לבוא לידי סכנה. העין קשורה בלב. לכן מחללים עליו שבת, על חולה עיניים. לכן, אדם שהיה חולה בעיניים ונתרפא, מברך הגומל. זה ההלכה. לא צריכים לחוש למה שאמר הגאון רב חיים קניבסקי, אלא ככה גם צריך להנהיג, שמי שהיה חולה עיניים ונתרפא, מברך הגומל. אותו דבר גם בחולים האלו, שהיום שגילו שהם חולים, יכולו להגיע לידי סכנה. שמענו לאנשים שהיו בתחלה מתהלכים, הכל פתאום החמיר להם המצב, פתאום שם רחם. לכן, מי שהיה חולה ונתרפא, יעלה לספר תורה, מברך הגומל. יותר טוב. אם הוא יכול, אם יסע מחוץ לעיר שיעור של פרסה ביום אחד, הלוך חזור שעה ורבע בערך נסע, ואחר גומר הנסיעה, יפתור גם את הדבר הזה, זה יותר טוב. לגבי השאלה, קריאה שמגיעים לכותל המערבי, אנחנו תושבי ירושלים, תושבי חוץ לעיר, ברור, לא ראו את הכותל 30 יום, באים לכותל, צריכים לקרוע, אם חסים על החולצה, חולצה יקרה וכדומה, צריכים להכין איזה חולצה בצד, מסקית עם תיק, ויבוא עם זה תמיד לכותל. שמגיעים פעם בחודש לכותל המערבי, ישימו את החולצה על החולצה, כפתרו אותה, שיהיה דרך לבוש, ויקראו, אחר כך קראו עוד קרה, ועוד קרה, אפשר חולצה אחת לקרוע, כמה פעמים אפשר בחולצה אחת לקרוע. אבל חייבים לקרוע. יש לנו במועד קטן, בדף כבב, זה הסוגיה, וגם בשולחן ערוך בסימן תו קוף, סמיך א', שם כתוב כך, הרואה הרי יהודה בחורבנן, אומר, הרי קודשך היו מדבר וקורע. מי שרואה הרי יהודה בחורבנם, הוא צריך להגיד, הרי קודשך היו מדבר וקורע. היום לא נהגים לקרוע על הרי יהודה. קודם כל, אנחנו לא יודעים בדיוק מה המקומות של הרי יהודה. רובם ככולם של הרי יהודה לא ידועות לנו. וגם אלה ידועות לנו, כמו חברון, באר שבע, הם הרי יהודה. אנחנו לא יודעים אם זה בדיוק על מקומם הקודם או לא. יותר מזה, זה לא חורבנן. חורבנן הכוונה היא שזה לא מיושב. יהיה ברוך השם, זה ערו שדות, עד עוקר עמים, בנו בתים. לכן אנחנו לא מברכים על ערי יהודה. וגם רואים אותם בחורבנן, גם כן אנחנו לא יודעים מה זה בדיוק ערי יהודה. ככה מסביר את כל זה בספר מועדים בהלכה של הגאון הרב זמין. ולכן היום לא נהגים לברך על ערי יהודה. יש לנו יישוב. גם על ירושלים. רואה את ירושלים? כן, אנחנו לא קוראים על ירושלים. ירושלים, ברוך השם, הולכת ונבנית ביתר סט וביתר עוז. מרכז התורה העולמי של כל העולם זה בארץ ישראל, זה בירושלים. לאט לאט חוזרת העטרה לישנה. מפלל, ממילל, כל קיבוץ הגלויות שהיה לנו, יש לנו 7 מיליון יהודים פה בארץ ישראל. חבל שאנחנו לא באים מאמריקה, מצרפת, מלונדון, אני קורא להם מכאן בהזדמנות זו, תעלו לארץ ישראל, מה יש לכם בבורו פארק, בבליסבורג, בברוקלין, מה יש לכם בפריז, בלונדון, תבואו כולכם לארץ ישראל, תבואו כאן, תשבו את הארץ, יש בירושלמי כתוב, אמר רבי חייא רבה, כך היא גאולתן של ישראל, בתחילה כמעה כמעה, כל מה שהיא הולכת, היא רבה והולכת. אנחנו רואים את זה היום בזמננו, ברוך השם. מרכז התורה היום זה בארץ ישראל. ולכן, גם על ירושלים, אנחנו רואים את ירושלים, אנחנו לא קוראים. כך כותב ישות אגרות משה של הרב פיינשטיין, הנוסעים מארצות הברית לירושלים, הוא כותב, אין להם לקרוע בראיית ירושלים. הגאון הרב בצלאל ג'ולטי, שהיה רבה של ירושלים, לפני 35 שנה בערך, יש לו ישות משנת יעבץ מועדים, יש לו תשובה בעניין הזה, וגם הוא ככה מסיק, שהיום בזמננו לא קוראים על ראיית ירושלים. גם הגאון הרבן דיבר, בעל ציצל עזר, יש יחון הפרדס, שם הוא כותב תשובה על זה, והוא כותב שהיום לא נהגו לקרוא על ירושלים. גם בשוט רבבות אפרים,
לא נהגו לקרוא על ירושלים. אז לא על הרי יהודה ולא על ירושלים. אף על פי כן, על רואה בית המקדש בחורבנו, גם בזמן הזה, כל שלא ראה את זה 30 יום, כל פעם רואה את זה 30 יום, הוא צריך להגיד, בית קודשנו ותפארתנו, אשר אלילוך אבותינו, היה לשרפת אש, וכל בחמדנו היה לחורבה. פסוק בישעיה ס"ד. וקוריאה, ככה מבואה בגמרא שהזכרתי, מועד קטן בדף קבע. בספר כתוב הפרח, הוא כותב, שמה שאמרו בחורבנם, אין רצונו לומר שיהיה חרב מעין אדם, אלא הכוונה היא כל שאין בישוביו ישראל. יש שם ישמעאלים, יש שם ערים אחרים, זה לא נקרא בזה, זה עדיין נקרא בחורבנו. גם מרן הבית יוסף, שהזכרתי לפני כן, במסקנה שלו הוא העלה, שכל שהם בידי הגויים, בידי העקום, אף על פי שיש בהם יישוב, כמו עכשיו בעיר העתיקה, המקום של הר הבית, זה נקרא בחורבנן. ולכן, בזמננו, אף על פי שכל ירושלים בית המקדש תחת שלטון ישראל, בכל מקום, מקום בית המקדש, או בשליטת המוסלמים. אין לישראל דריסת רגל פני תומתם. אלו שעולים להר הבית, הם עושים טעות חמורה, זה חיוב קרת. הם עושים נגד כל החכמים, כל גדולי הדור. השם יסלח להם, שרנו למראיו. אלו שהתירו להם את זה, איך לקחו כזו אחריות לצאת נגד כל גדולי הדור. אין ישראל רשות להיכנס להר הבית. אז זה נקרא, רואה בית המקדש בחורבנו. זה נקרא הר ציון ששמים שואלים ולכו בו. ולכן, שרואה את הר הבית, רואה את הכותל המערבי, צריך לקרוע. כך כותב פשוט אגרות משה בסימן עין, חלק אור החיים, חלק דלת. כך כותב רבי עבדיה ידעיה הפשוט יזכיר לעבדי. גם הגאון הרב אוזנר, שבט הלוי, גם כותב שמי שרואה את מקום הר הבית צריך לקרוע, כותל המערבי צריך לקרוע. מנחת שלמה של הגאון הרב שלמה זלמן נוירבך, הוא מתנועמר על האנשים שעושים תחבולות, מקנים את הבגד לחבר, רוצים להתפטר מלקרוע. למה? שיחדו בגד מיוחד לקריאה, שימו אותה בתיק, שולחים לכותל המערבי, אדם מתכנן את זה. ייקח איתו בסקית, באיזה תיק, את החולצה הזו, הגיע קרוב לכותל, איך שרואה את זה מרחוק, ייבש את החולצה על החולצה, יוציא את המעיל, ייבש את החולצה על החולצה, וחזור ויקרא עוד קריאה ועוד קריאה, כדי שכל פעם של 30 יום שלא ראה את הכותל, צריך לקרוע. מי שגר בירושלים, ראו עליו 30 יום שלא ראה את בית המקדש, מקום בית המקדש בחורבנו, דעת הרדב"ז שצריך לקרוע. גם אגרות משה שהזכרתי, בסימן למד זין, הוא כותב את זה, גם כן הוא כותב שצריך לקרוע גם בירושלים. גם רבי מרדכי קרמי, לפני 200 שנה, מאמר מרדכי בסימן תף קופסא מחלף, כותב שגם מי שגר בירושלים צריך לקרוע. אולם, מרן החידה בבקר יוסף בסימן תף קופסא מחלף כותב שלא נהגו כן. גם הרדב"ז שהזכרתי שמה שצריך לקרוע, מציין בתשובתו, שאולם לא זהירה בזה אינשה. אנשים לא זהירים בזה. אז הוא מודה שלא נהגו בזה. הרב חידה, הוא מביא את המנהג ומגן על המנהג. גם הרב צ'קושינסקי, יש לו ספר, ארץ ישראל. גם כן כותב, שמי שגר בירושלים, נהגו להקל שלא לקרוע. בספר חזון עובדיה של מרן, זכר צדיק לברכה, הוא אומר שלכאורה, כל זה ירושלים עיר העתיקה, רובע היהודי. מי שגר בירושלים החדשה, גם בבוכרי, בית ישראל, בית וגן, בא פעם ב-30 יום, רואה את הכותל, צריך לקרוע. ואין שום סיבה לפתור אותו. זה לא שרואה את ירושלים שהוא גר קרוב לכותל המערבי. אבל נהגו להקל בזה. סוף סוף, זה מחובר לירושלים. הנה פורים, כל השכונות האלו, בית הקרב, בית וגן, רמות, כולם קוראים את המגילה, בית התווה, מחובר לירושלים. זה כמו דין ירושלים. ולכן נהגו להקל בזה. תושבי ירושלים, כל ירושלים, שלא ראו את הכותל המערבי במשך 30 יום, אינם צריכים לקרוע. כעת, אפילו שלא היה אפשרות לבוא לכותל, להתפלל שם, השלטונות מנעו את זה מאיתנו. אבל יכלנו להגיע לרובע היהודי באיזו צורה שהיא מפורת יוסף, כדומה, ולראות שם את מקום החומן בית המקדש. לא דווקא צריך להגיע לכותל כדי לקרוע. אתה רואה את מקום בית המקדש בחורבנו, אתה קורא ואומר מה שצריך להגיד. לכן, תושבי ירושלים, כמה שיכלו להגיע למקומות האלו בנקל, לכן, כמו שנהגו תמיד שרואים את הכותל, תושבי ירושלים, פעם ב-30 יום שלא קוראים, תושבי ירושלים, גם עכשיו לא צריכים לקרוע. יותר טוב, שיבואו בשבת, יבואו ביום טוב. גם בחול המועד, כותב מנחת שלמה של הרב רויבך, שגם בחול המועד לא צריכים
לא צריכים לקרוא, אל תלוי מה המנהגים, מה הדין קריאה עליו ההם, או שעה קרובים בחול המועד, קוראים או קוראים. כותב מחש למו שנהגו שלא קוראים בחול המועד. וגם בשבת, אפילו נשאר שם במוצא שבת, הוא הגיע אחרי צהריים לכותל המערבי, מוצא שבת נשאר, נגיד עכשיו הוא התחייב, לא, בשעה שהוא הגיע, הוא הגיע בפיתור, גמרנו, לא צריכים לקרוא. אז שיבוא שבת, יבוא ביום טוב, יבוא בחול המועד, ינחל המה, לא יצטרך לקרוא, אפילו לא ראה את הכותל כמה חודשים. בערב שבת, ערב יום טוב, אפילו שמגיע אחרי צהריים, הוא חייב לקרוא, אין שום סיבה לפתור אותו. הגאון החזון איש צבח על זה, על אותם הנוהגים שלא לקרוא בערב שבת, אחר חצות היום. וזה שום יסוד, אומר, למה? ערב שבת, שערת שבת, הכל, זה לא שבת, הוא צריך לקרוא. אמנם, נראה שגם החזון איש יודע, אם הוא בא לבגדי שבת, הוא מגיע רבע שעה, 20 דקות, חצי שעה, לפני שבת כדי להתפלל. הוא לבוש בגדי שבת, יבוא, יקרא בצורה כזו, איך נשאר ככה? לכן, מחינם, מצב כזה יכול לפתור את עצמו. אז זה לא תכוון לחזון איש. אבל סתם לפתור, אדם מגיע בשישי אחרי צהריים לא לקרוא, ערב שבת, ערב יום טוב, אין איזה שום הצדקה. טוב, זה לגבי קריאה במקום המקדש. אז אמרנו, תושבי חוץ ירושלים, כל הערים, כולם, שלא ראו את הכותל 30 יום, יבואו עם חולצה מיוחדת, שלא יקרה, ויבואו שם קרוב לכותל, ברגע שורים את מקום המקדש מרחוק, ירדו שם ויגידו, מה שצריך להם, משפך אל אמרתי, ויקריאו. נבוא שם השאלה השנייה. מי שנוסע כיוון תל אביב, כיוון נתניה, כיוון חדרה, והוא רואה את הים הגדול. האם יברך שעשה את הים הגדול או לא? קודם כל צריך לדעת, כל הברכות שכתוב בפרק הרואה, מסכת ברכות, כוונה היא משם ומלכות. אמרה ברכות בדף מם, כתוב, כל ברכה שאינה משם ומלכות, אינה ברכה, אין שום טעם בלי שם מלכות. לכן שאומרים לברך, כוונה לברך משם ומלכות. במשנה, ברכות נון דלת, ראש פרק הרואה, שם כתוב, הרואה את הים הגדול, אומר, ברוך שעשה את הים הגדול. נובע להלכה בשולחן ערוך, בסימן ראש כ"ח סעיף א', שם המהר"ל כותב כך, על הים הגדול, והוא הים שעוברים בו לארץ ישראל ולמצרים, אומר, ברוך אתה השם, כן אומר לך העולם שעשה את הים הגדול. משנה ברורה, בסימן ראש כ"ח סעיף קטן ב', הוא כותב שהרבה אחרונים חולקים על מרן המחבר בזה. וסבירה לו שדווקא על ים האוקיינוס, שהוא הים הגדול מכל הימים, מקיף את כל העולם, עליו קראו את הברכה שעשה את הים הגדול פני גודלו. אבל על ים התיכון, שעוברים בו לארץ ישראל, לא נקרא הים הגדול. ולכן מבחים רק רוך, כן אומר לך, עולם שעושה מעשה בראשית. אבל לא שעשה את הים הגדול. כמו דין שאר ימים שמבחים עושה מעשה בראשית, גם זה, אבל לא הים את הגדול. זה כותב משנה ברורה. שער הציון בשער ובעוד ג' מציין שכן כתב רבינו עבדיה בר תנורא, כן כתב הפרישה, כן כתב מגן אברהם, כן כתב הגאון מווילנה בשנות אליהו, כן כתב בתוספות יום טוב, והוכיחו ככה משמות הראש, גם בלחם חמודות, גם כותב ככה. בעקבות יוסף, ברכות שיצא לפני יותר מ-30 שנה, אנחנו חששנו לכל הפוסקים האלו, פרישה, מגן אברהם, הגאון מווילנה, תוספות יום טוב, ולכן פסקנו שמי שרואה את ים התיכון, לא יברך בשם מלכות שעשה את הים הגדול, רק עושה מעשה בראשית. אולם, כנסת הגדולה, סימן ראש כ"ה, הוא כתב להשיג בחריפות על התוספות יום טוב הזה. הוא כותב שרי למראה לבעל התוספות יום טוב, שכתב על מרן המחבר, שלשון הראש יטעה אותו. לא ירד לעומק דעת מרן המחבר על מתכונתם. אם לא היה נותן לב להביא ורדת לסוף דעתו של מרן, היה רואה שדברי מרן רבנו המחבר נכוחים למבין וישרים למוצאי דעת. הרב השואל בשוט הראש, הוא הייתה דעתו כי האימם הגדול, זה בכלל ים הגדול, ים התיכון, ים התיכון בכלל ים הגדול, הוא פיפה בזה. דברי רבנו יונה, נראה, זה פשיט עלה, שהים התיכון זה נקרא הים הגדול, זה מחובר לאקוויאנוס. ולכן, אף שהראש השיב לו שם בתשובה שאינו הים, זה הים התיכון, זה לא הים הגדול, אבל בכל זאת, מרן בשולחן ערוך פסק, לא כדעת הראש, הוא ראה את הראש, הראש פסק כמו רבנו יונה. כי הראש, הוא כותב, זה נקרא לשון הפסוק, נקרא הים הגדול, ים התיכון. אז גם הראש מודה שזה בדיעבד לא ברכה לבטלה.
השם בפסוק זה נקרא הים הגדול, על מה אמרתי? שעשה את הים הגדול. ולכן כותב בכנסת הגדולה מרן החביב, שהנה חינם הלכה כמו דעת מרן, מחזק את דעת מרן, לברך שעשה את הים הגדול גם על ים התיכון. כך כתבו להקת אחרונים. עולה תמיד, סימן השקף ח', כך פוסק. היה עבץ, בימו וקציעה, שם. הוא כותב, אף על פי שדעת הראש שים הגדול הכוונה ים אוקיינוס, דעת הבית יוסף אין הכן. אלא סביר עלי כהרמב״ם שמפרש מה זה ים הגדול, הים שמוליך לארץ ישראל. אומר היעבץ, זה מוצוי מאוד בשולחן ערוך, שהוא סתם תמיד כמו דעת הרמב״ם. פשוט משכנות יעקב מקרלין. הוא כותב שהעיקר אצלנו שהים הגדול זה ים התיכון המוליך לארץ ישראל. הוא הביא ראיה מהרמב״ם מלכות פרה אדומה, שהים הגדול זה הים התיכון הסמוך לארץ ישראל. הביא איזה ראיה. הקנג, מלכות ימתו בסימן תף צדיה אי, הוא כותב, ידוע ומפורסם, שחיבור השולחן ערוך מיוסד על פי דעת הרמב״ם, כי הוא מראה דעתרה של ארץ ישראל וארצות המערב. ולכן, בדרך כלל, מרן השולחן ערוך סותם לנו כדעת הרמב״ם, שבארץ ישראל וארצות המערב פוסקים כמותו. שוט בית יוסף, אבן עזר סימן ב', שוט אבקת רוכב סימן י' וסימן למד ב', ועוד מקומות, כותב מפורש שהרמב״ם היה כאן מראה דעתרה. בספר דבר משה המיניריו, בסימן כ' ד', הוא גם כותב ככה, שהרמב״ם, סליחה, שמרן, נמשך תמיד אחרי הרמב״ם. גם אחי פלאצ'י, יש לו ספר חכות החיים, ספר נפלא. הוא גם כותב, סימן אולי, שידוע שדעת מרן מתחשב בדעת הרמב״ם, לא מתחשב בדעת הראש וחולקים עליו. גם הגאון השדה חמד, יש לו שוט מכתב לחזקיהו בסימן וו, כותב, כלל גדול בידינו, שמרן השולחן ערוך פוסק על פי רוב, לא תמיד, אבל על פי רוב, כדעת הרמב״ם. גם בספר שולחן גבוה, גם כן כותב כך, אבינו אברהם, בן הרמב״ם, יש לו ספר המספיק לעובדי השם. הוא כותב, הים התיכון שלנו, זה הים הגדול, מברכים עליו שעשה את הים הגדול. זה מפורש, בן אברהם, בן הרמב״ם. גם הלבוש פוסק כך, כמו דעת המחבר, השולחן ערוך, שמברכים עשה את הים הגדול, גם בים התיכון. גם בספר, סדר הברכות, רבי יחיא מלובלין, גם פוסק ככה. גם מרן החידה בשו"ת חיים שאל, כותב שפיר פסק לנו מרן השולחן ערוך שברכים שעשת הים הגדול על הים שעוברים בו לארץ ישראל. לכן כותבים בגיטין שלנו, שבארץ ישראל, שבת על כף ימד רבה. מה זה כף ימד רבה? הים הגדול? מרן בן חביב, גט פשוט, סמקוף כף חד בבן העזר. הוא מביא את הקנג ומשבח את הקנג על דבר הזה, כלסל למען לרם הקנג, שהוא צודק. גם הגאון דברי אמת, הוא כותב שבקושטה נהגו לכתוב בגיטין, הכיף ימה רבה מוטווה, כמו שכתב אמר ריבל, אומר המרן בן חביב, שזה הפי סברת רבן יונה, שים הגדול שברו חכמים, הוא הים של ארץ ישראל, עוד לא כדעת הראש. מביא לזה סיעתה, ממדרש קהלת, זה מה שמכריע את הכף בשאלה הזו. כתוב במדרש קהלת, רבי אלעזר בן שמוע, היה מטייל, הכיף ימה רבה, מה זה? היה מטייל לחוף של הים של ארץ ישראל. הנה, מכאן ראיה ברורה, כותב שם המרן בן חביב, כותב ראיה חותכת, למנהגנו לברך שעשה את הים הגדול על ים התיכון. גם בחיים שאל של הרחידה, מביא את היעבץ שהחזיק מאורתו של מרן לברך על שעשה את הים הגדול על ים התיכון, עוד לא כמו המגן אברהם, הוא אומר שהעיקר הוא כמו דעת הקנק ולא עלה בידו של המגן אברהם וחולק עליו. גם רבי יצחק פלאצ'י, בספרו יפה ללב, מביא בשם הרב און עשיר, שהתוספות יום טוב רצה לומר שלא כדעת מרן שהים הגדול זה רק אוקיינוס מקיף לכל העולם. אומר הזה באון עשיר, מביא אותו יפה ללב, הים שעוברים בו לארץ ישראל נעשה ממי האוקיינוס עצמו. אוקיינוס הציף את העולם בדור אנוש והגיע עד יפו ועד עכו, כמובן במדרש. ואיך היית בירושלמים, בפרק רביעי מסכת שקלים. ויאמר אליי, המים האלה יוצאים אל הגלילה, ובאו הימה, אל הימה המוצאים. זה הים הגדול. כן, זה היה בדור אנוש, ומאלה זה מחובר לאוקיינוס. סיוע לזה גם כן, דברי הכסף משנה. מביא בתשובת הראש,
יש גרסה אחרת, שם כתוב, הים הגדול הוא ים אוקיינוס, והוא הים שעוברים בו לארץ ישראל ולמצרים. כמו שאמרתי גם כן, הלבוש גם כן פוסק כך, גם בתפארת ישראל, על המשליות, במסכת פרה, פרק שמיני, הוא כותב, הים הגדול שבמערב ארץ ישראל, זה ים התיכון, המעורה לאוקיינוס, דינו כאוקיינוס, תווך עליו שעשה את הים הגדול. שוט בצל החוכמה, סימן את בית, העריך בזה, תשובה ארוכה בזה, הוא אומר שהעיקר כמודעת מרן והלבוש. גם בעל ערוך השולחן, מפנחס אפשטיין, ובא שם בצל החכמה שהזכרתי, הוא כותב שהעיקר כדעת מרן אחידה, לברך עליו. גם הרב וייס, בשביל הלכת יצחק, גם פוסק כך. בעקוד יוסף, אנחנו חששנו, היינו צעירים לפני 30 שנה, אתה אומץ, היינו משלבורה, מגן אברהם, מגון נבינה, אמרנו סבל, חן, אמרנו לא מבחים על הים התיכון, עשת הים הגדול. הרב שידי העמקים בנושא הזה, והביא גם כן ראי מהמדרש, המדרש שהזכרתי, זהו היה חותכת. אחרי שרואים את המדרש, רואים את כל הפוסקים שהזכרנו, להקת הפוסקים, וגם רואים מה שכותב, מה שכותב בכסף משנה, בשם תשובת הראש עצמו גם כן. לכן הרב לא חשש, לא נעשה בדבר הזה. לאחר למעשה, אדם שורא את הים התיכון, 30 יום הוא לא ראה אותו, נוסע עכשיו מנתניה לתל אביב, כל מיני מקומות כאלה, נוסע צורך העבודה, בישוב משרד הבריאות כמובן, לפי ההנחיות, נוסע, צריך לברך, אפילו ברכב, לא צריך לעצור את הרכב. מסתכל בחלון, גם לא צריך לפתח את החלון, הוא רואה את איך החלון, יברך, ברוך אתה אשר יוקר בריך העולם, שעשה את הים הגדול. ים המלח, אם יש לברך עליו, עושה מעשה בראשית, או לא, זה לא פשוט. רש"י בפרשת לך לך, שם כתוב עמק השדים הוא ים המלח, כותב רש"י שלאחר זמן נמשך הים לתוכו ונעשה ים המלח. אז זה לא מעשה בראשית, זה אחר כך נהיה. המדרש, גם בראשית רבה פרשה ממבית, וגם בעקוד שמעוני שם, בפרשת נוח, שם כתוב ים המלח לא היה שם הים, אלא צורים של היהור נדבקעו ונעשה ים. כדכתיב בצורות יהורים בקע, זה באיוב כתוב. הנה, רואים שזה לא היה מתחלה. לפי זה, אי אפשר להגיד על זה, ים המלח עושה מעשה בראשית. כתוב בשולחן ערוך, סימן רשקף חצי ובית. צריך שירי הים במקום שלא נשתנה מהלכו על ידי אדם. לא כמו תעלת סואץ, שהשתנה מהלכו על ידי אדם. צריך שירי את המקום של מעשה בריאה. משנה ברורה כותב בשם העלייה הרבה. שאפילו בספק, אם השתנה או לא השתנה, אנחנו לא מברכים. גם בספק, ספר הליכות שלמה, הוא כותב שעל ים המלח אין לברך, עושה מעשה בראשית. כמו שאין לו מעשה בראשית, אלא נוצר לאחר מכן, כמו שרשי שהזכרנו. גם הגאון מולקאץ', יש לו ספר קטן, נימוקי אור החיים. רבי בשם הגאון, רבי יוסף שוורץ, שיש לו ספר דברי יוסף, הוא עליו השלום נספה במגפה לפני 150 שנה בערך נספה. הוא מביא בשמו, שלא מברכים על ים המלח שעושה מעשה בראשית. גם הרב אוסנר, בשם את הנביא, גם פוסק ככה. גם בשו"ת רבות אפרים, גם כן פוסק ככה. ולכן, להלכה למעשה, עיקר כדעת הפוסקים האלו, מי שרואה את ים המלח, לא מברך, עושה מעשה בראשית. אם הוא רוצה, יראה ברכה בליבו. יחשוב בליבו, ברוך אתה השם, כן מלך העולם, עושה מעשה בראשית. אבל לא יברך. טוב, זה לגבי השאלה. אדם שלא היה 30 יום לא ראה את הים, איך התנהג עם המלח, נגיע בתיכון, ביארנו את הדברים. שאלה נוספת, שאלנו, הולך חוזר לכולל, רואה שם את החברותה שלו, שחבר שלו טוב, לא חבר רגיל, ידיד שלו, ש-30 יום הוא לא ראה אותו, אולי אפילו יותר מ-30 יום, מי שבוא אחרי פורים עד עכשיו לא ראה אותו, רואה אותו, האם מברך שחיינו כשרואה אותו, הוא שמח בו, האם מברך שחיינו, הוא לא מברך שחיינו. בגמרא, בדף נוח, דף נונחת עמוד ב', אמר רבי יהושע בן לוי, הרואה את חברו לאחר 30 יום, מברך שחיינו. ואם ראהו לאחר 12 חודש, לא ראה אותו, מברך בחיי אמיתיים. תוספות והראש שם כתבו, שזה דווקא בחברו החביב עליו מאוד, ושמח מאוד בראייתו. לא חבר רגיל. כך פסק לנו הרמב״ם, בפרק י' בהלכות ברכות. כך פסקו לנו הטור והשולחן ערוך בסימן רכ"א. אמר שם מסביר, שם בברכות שהזכרתי, דף נ"ח, מה הברכה הזו בחיי המתים? האדם הזה מת, לא ראה אותו 12 חודש, וחלה בחיי המתים, ולפי שבכל שנה אדם נידון
בראש השנה ביום הכיפורים. אנחנו אומרים בראש השנה, ובריאות בו יפקדו, להזכירם, לחיים ולמוות. מי לא נפקד כיום הזה? מי באש, מי במים? עכשיו שאנחנו נמצאים במגפה, כמה משמעות יש לתפילה הזו שהם אומרים. אנחנו רגילים כל שנה לחזור על זה, אבל כמה צריך להתרגש לנו את המילים האלה, מי למוות ומי לחיים. אנשים פתאום קיבלו את הנגיף הזה, תוך כמה ימים, מסכנים, הלכו. לכן, אומר, האדם שעובר עליו ראש שנה ביום הכיפורים, רואה אותו, אז הנה, הוא יצא בדימוס מדינו. ברוך השם, יצא לחיים טובים ושלום. ברוך אתה השם, כן בערך העולם וחיי האמיתיים. זה מסביר המערשה, למה מברכים, חדש 12 חודש, שעבר עליו ראש שנה בכיפור, למה מברכים עולם וחיי האמיתיים. כמו שאמרתי, ברכות דף ב' כתוב, כל הברכות האלו זה בשם מלכות. כל ברכה שאין בשם מלכות היא לא ברכה. כך מובא בתוספות, במודחי, ברמב"ן בתורת האדם. כך כותב הראש בתשובה בכלל ד', כך כותב מרן החידה בשיעורי ברכה, פה אצלנו בסימן ראש קפה, שכל הברכות כולם מברכים עליהם שם מלכות. וגם בקט מחיי האמיתיים, 12 חודש שלא ראה אותו, מברך את הברכה הזו בשם מלכות. פנים מהירות הוא לא כותב ככה, סימן סמך וב. הוא כותב שבקט מחיי האמיתיים מברכים אותה שלא בלי שם מלכות. אבל הגאון ביצחק טייב, בערך השוחד, היה בגדולי רבני תימוס, טוניס, מביא את תורה פנים מהירות, והוא דוחה אותו. אין איזה שום הצדקה, למה לא יברך שם מלכות? והגמרא כתוב, חיים וחיים, חיים אמיתיים. בן איש חי כותב, שמעולם לא שמענו שמברכים ברכת מחיי אמיתיים, אם לא ראה אותו 12 חודש. אין דעת הבריאות נוחה לברך עליהם מחיי אמיתיים. מה אני, מה, הלכתי, מת? מגיש לא טוב מזה. שוט הלקט, אחות קטנות, אבי יעקב חגיז, 350 שנה, הוא מביא טעם אחר. הוא אומר, היום יש טלגרמות, כל שקרים מזמננו, מדבר על זמנו. יודעים כבר, מישהו חי, מישהו מת, שומעים את הדברים, זה לא כמו פעם שהיה בכלל מנותק. לוקח זמן, שבועיים, שלוש, אז היה לוקח זמן, עד ששומעים שפלוני מת. אז מה יש שווה איך בחיי אמיתיים? הוא ידע שהוא חי, לא שמע שהוא מת, לא יודע איך בחיי אמיתיים. לכן, אפילו שלא ראה אותו 12 חודש, אפילו אחי, לא יברך. גם הרב חידה כך כותב, בשם מוזק יונו, רבי אברהם אזולאי, בעל חסד לאברהם. כותב שלא לא מברכים, לא שמענו מעולם שמברכים בחיי האמיתים, ככה מינם. לא נהגו יהיו לברך כאן בחיי האמיתים. אדם שלא ראה את חברו 12 חודש, יכול להגיד בי שמחות, לוח אתה השם, בחיי האמיתים. אני לא אברך בשם מלכות, כי לא נהגו בדבר הזה, מהטעם שהסכים בשוט הלכות גדולות. אבל מכאן שחיינו זה משהו אחר. לא דמי מחיי אמיתיים, לבקעת שחיינו. שמח בו הרבה, הנה חנה במברך. ישות תעלומות לב, מרבני מצרים, להגאון רבי אליהו חזן. כל הסורים האלה אנחנו מזכירים, הרבה מהם, בעולם הישיבות, לא מכירים אותם. חושבים, שמרן מזכיר כל אחד חושבים, כאילו כל... יודעים, אמרה לפי הספרים, מי זה יפה ללב? מי זה רבי אליהו חזן? מי זה רבי אברהם אזולאי? שוט הלקט? רבי יצחק טייב? היה מכיר מהספרים, מכיר את גדלותם. לא סתם מברכים בגלים המיועים, אתם יודעים חיים גדולים. רבי אליהו חזן, שוט תעלומות לב, חלק ג' בסוף, רבי אליהו, הוא כותב שכיום שיודעים על ידי טלגרמה, על ידי אימייל, על ידי טלפון, כל מיני דברים, דרכים, מי חי, מי לא, לכן גם שחיינו לא מברכים. בפרט אם קיבל למנו איזה מכתב, איזה אימייל קיבל, אז הוא חי. לא מברכים שחיינו, כך הוא כותב. אבל מחילה מקוות תורתו של הרבי אליהו חזן. יש חילוק בין מחיי האמיתים לשחיינו. מחיי האמיתים נכון. הוא קיבל טלגרמה, קיבל טלפון, וגם כי מסתמה, היום יש אפשרות לדעת כל אחד מחי מי לא מת, מי מת, לכן היום לא מברכים מחיי האמיתים, אני יכול להבין. אבל מה זה קשור לברכת שחיינו? ברכת שחיינו, כל שלא ראה את חברו 30 יום, רואה אותו הרבה, אפילו הוא קיבל מכתב, קיבל ממנו אימייל, אפילו אחי, אבל כשרואה אותו, לא דמי ראייה לשמיעה, ברגע שרואה אותו, הוא שמח בו הרבה, יהיה נחנה ומברך ברכת שחיינו. אמנם, המשנה ברורה כותב שיש דעות באחרונים, אם יתקבל ממנו מכתב בתוך 30 יום, או שאנשים הודיעו שהוא חי, מברך שחיינו, או לא מברך שחיינו על החבר, ולכן ספק ברכות להקל. כך כותב המשנה ברורה. מי שרגיל ללמוד רק משנה ברורה, ולא רואה את הספרים של מרן, ולא יודע על כללי הפסיקה, יפסוק כמו משנה ברורה.
אבל מחילה בקרות תורתו, המעיין באחרונים יראה, לא נחלקו לגבי שחיינו, רק לגבי בקעת מחיי האמיתים מחר 12 חודש, על זה דיברו, אבל בגבי בקעת שחיינו, אפילו שקיבלנו ממנו מכתב, קיבלנו אימייל, ודע שהוא חי, אפילו לאחי, לא יודע, יש מעט הראייה, ברגע שהוא רואה אותו, והוא שמח בו הרבה, יש לו התרגשות נפשית בשעה שהוא רואה אותו פנים אל פנים, יתר סט וביתר עוז, ילך אינמי, יש לברך עליו בקעת שחיינו, יש שעוררו עוד, מה שכותב בספר, חסד לענפים. בזמן הזה שגברה החנופה בעולם, ויש הרבה שנראים כאוהב וכבר עושים הרבה. אני מכיר כאלה אנשים, שדברו איתנו משהו ככה, נגד, פתאום רואים אותו, מחניפים לו, תראה לו, יש שלום רגיל, מה אתה צריך ככה להחניף לו? קט חנפנים, אינם רואים פני שחילה, דבר חמור זה. והם חוששים שם הזה חנופה, רואה את החבר שלו מבח עליו שחיינו, כאילו שמח בו, כבר עושים הרבה. לכן היום לא מבחים שחיינו על החבר, גם בן איש חי. לא כותב שכעת לא נהגו לברך שחיינו בשם מלכות, יש טען המנהג. לא כותב מה הטעם, אולי זה הטעם שלו, כמו שכותב בחסד הענפים, הוא היה בקיא בחסד הענפים. כל מקום, חשש רחוק זה, חנופה לא חנופה. אם באמת חברו חביב עליו, עודים אחת חברותה, זה מביא סברה מכאן, מביא סברה מכאן, פלפלים, מביא ראיה מכאן, מביא ראיה מכאן. אדם שעומד חברותה, הסוגיה מתבררת לו אחרת לגמרי. אדם שעומד לבד, יכול לדמות מיטה למיטה, ולא לשים לב שבכלל לא דומה זה לזה. להקשות קושיה, לתרץ תירוצים, לעשה אוקימתות בדברי הראשונים, זה בכלל לא נכון אוקימתה. יש לו חברותה, תמיד חכם, לא אחת שמתבטל אליו, תמיד חכם. אומר לו, זה לא ככה, כמונת הראשון. לא דומה זה לזה. אז לכן אמרו, או חברותה, או מתותה. היה רב גדול אחד, בבני ברק, עליו השלום, שהוא כתב טוב, הכיר גדול. אבל הרבה מסקנות שלו לא נכונות. הוא חולק על מרן 330 מקומות, אני עשיתי רשימה שהוא חולק על מרן. לפני שנים שאלתי את מרן, היינו אצלו בשבת, ושאלתי אותו, אבא, הוא ישב ולמד, יודע פוסקים, אז למה הוא טועה הרבה ככה בהלכה? 330 מקומות חולק עליך, וכל מקום שהוא חולק, אני כתבתי על זה, יש מה להשיב, הוא לא צודק. למה הוא לא צודק? למה ככה? הוא יודע פוסקי, למה? אני אומר לי, הרבה פשטות, דע לך, אני מכיר את המחבר, המחבר הזה מעולם לא למד חברותה. הוא לימד תלמידים קטנים שהתבטלו אליו, אבל חברותה שהתווכח איתו ודבר איתו, לא למד, למד לבד, זה נכון. אחר כך אני ביררתי את זה, זה נכון. לא למד עם חברותה. אדם שלומד לבד, כמה יכול לטעות? מי אני גדול ממרן? מרן כל רז לא הניס לי. אני זוכר כמה היה מרן היה עולה לחכם בצון הבשאול, היה מדבר איתו בלימוד, כמה הרב היה הולך בשבתות לכל מיני חכמים, כל מיני רבנים מדבר איתו בלימוד. היינו ילדים קטנים, גיל 6, גיל 7, גיל 10, יזכר אותנו, אחרי האוכל בשבת, בוא לבת של הרפרן. הולך לרפרן, היה גם בחום הלכי שם, בגאולה, היה הולך אליו, מדבר איתו בלימוד, הולך לרב עוזיאל, מדבר איתו בלימוד, היה הולך לרב עזרעתי, מדי פעם מפעם, כתבתי תשובה, שבוע, כך וכך וכך, אמרתי כך, הוא דוחה אותו, אומר לו כך, הוא תשועה ברוב יועץ, או חברותו אמיתותה, לכן התורה של הרב היא מזוקקת, זיקוק אחר זיקוק, לא צריך ללמוד עם חברותה. יש חברותה, את מי אוהב האדם הזה ללמוד את החברותה שלו, שמגלה לו את הדברים, מאיר את עיניו. שמח בו, לא היה חודש שלם בכולל, מי שבוע אחרי פורים היה בכולל, עכשיו ברוך השם, נתנו לרשות, הוא מגיע לכולל, לפי כל הכללים שהראו לנו משרד הבריאות, לפי הכללים שלהם. רואה אותו, שמח בו הרבה, למה לא? שיברך בקעת שחיינו, בשם מלכות, חברו חביב עליו. הגאון רבי יוסף ידיד הלוי, היה גדולי הדור לפני 80 שנה, יש לו ספר ברכת יוסף חלק ב', יש לו תשובה בזה וכותב שמברכים שחיינו על חברו חביב עליו. יש ספר מסעות ירושלים, הוא כותב שהאדמור ממונקאץ', הגאון רבי חיים אלעזר שפירה, בא מנחת אלעזר, הוא ברך שחיינו בהתרגשות שם ומלכות כשראה פני קודשו של הגאון הסבא קדישה רבי שלמה אליעזר אלפנדרי. לכן לסיכום, מי שלא ראה את חברו החביב עליו במשך 30 יום, או אביו, או רבו, אבא שלו היה חולה, מורדם שם, או אבא שלו היה בבידוד, או רבו, או בנו, ביתו, אחיו, אחותו, שמחים עליו, שמח עליו מאוד, או אשתו, ראה אותם, שמח בראייתם, איך שראה אותם אחרי 30 יום, שלא ראה אותם, יברך שם מלכות, ברוך אתה השם, כן, מלך העולם, שחיינו וקיבלנו והגיענו לזמן הזה. אפילו מעט המקרש הטלפוני, או כתבו אחד לשני, אפילו לאחי, לא ראו, לא דמי ראייה, שמיעה. מי שלא ראה את חברו, חביב עליו, לא ראה אותו 12 חודש.
הוא לא היה איתו בקשר מכתבים, לא בטלפון, לא מברק, שום דבר. גם לא שמע מאנשים, מה שלמה, פתאום הוא רואה אותו אחרי 12 חודש, מברך, ברוך אתה השם, כן מלך העולם, מחיי המתים. אבל אם היה איתו בקשר, או מכתבים, או טלפון, או שמע עליו שהוא חי, הכל בסדר, יראה אותו, יברך שחיינו, אבל לא יברך מחיי המתים. פשוט, ים הגדול, יש לו חידוש, הוא כותב, הרב יעקב משה תלדנו, היה הרב הראשי של תל אביב, אחר כך היה שר הדתות, הוא עשה הרבה למען הספרדים. פעם, רב העיר היה נקרא אשכנזי, היה נקרא הרב הראשי של העיר, רב העיר. הספרדי היה נקרא רב העידה, והתאם לכך המזכורת. המזכורת היה חצי מהרב הראשי אשכנזי. אשכנזי הוא רב הראשי של העיר, והספרדי זה רב העידה, שנהיה שר הדתות. הרב תלדנו, תמיד חכם, היה כן עסקן ציבורי גדול, והוא כשבא ראה את העוול הזה, שינה את זה, היה לו סמכות של שר הדתות, שני רבנים. למה צריך שני רבנים? דין תורה עולה אדיר, שזה ייתן ראש השבט הגדול, וזה ייתן מקום השני בן הגדול, זה ייתן שיעור, זה ייתן שיעור, זה זכות הרבים, כמה אפשר לזכות הרבים. הוא כותב, רב הגדול, הוא כותב, שומע קול של חברו בטלפון, קולך זה בני, שומע אותו, הוא שמח בו מאוד, ואיך שחיינו, כך הוא כותב. תמוע, או שומע את החבר שלו ש30 יום לא שמע אותו, שומע אותו מדבר ברדיו כל חי, רדיו מורשת, שומע אתם מדברים, רדיו טוב, כן? שומע אתם שדברים, הוא שמח מאוד, 30 לא שמע אותם, כותב ים הגדול, יברך עליהם שחיינו. דבר תמוע, אין לנו להוסיף, אלא מה שאמרו לנו חכמים, מי שרואה את חברו, רואה אותו מלוא עיניו, שמח בקרבותו אליו, זה יברך שחיינו. אבל לשמוע את קולו, שיגיד ברך לשחיינו, זה חידוש של הרב תודנו, וספק ברכות לקל, לא לברך. עכשיו, לבוא לשאלה נוספת. הוא רואה את רבו, ראש הכולל, ראש השיבה, שהוא חכם גדול בתורה. לא ראש כולל רגיל, לא ראש שיבה רגיל, אלא חכם גדול בתורה, שבכל רוב המקומות המצויים שואלים אותו, יודע לענות. לא אומר, צריך לעיין, צריך לעיין כל דבר, הוא משלב מורה, משלב מורה. יודע, פוסקים, יודע. רואה אותו, אני מברך עליו שהרג מחבותו לירב, או לא. נבוא לפרש את הדין הזה. בגמרא ברכות, נולחת שהזכרתי לפני כן. תנו רבנן, הרואה חכמי ישראל, אומר, ברוך שחלק מחוכמתו לרעיו. מובן להלכה בראשונים, וגם בשולחן ערוך, מובן להלכה. מה זה חכמי ישראל? כוונה חכמים בתורה, לא שופטים את המשפט, או חברי כנסת, לא חכמים בחכמת התורה, זה כל החכמות האלה, כל שטויות. העיקר שלנו זה חכמת התורה, אין אומת ישראל אומה, אלא בתורותיה. רואה חכם גדול, מה זה חכמי ישראל? חכמי ישראל בתורה, מברך עליהם, שם מלכות, שחלק מחוכמתו ליריאב. כך גם כתוב ליריאב, צריך שיהיה ירא שמיים. בתוספות, כותבים גם כי כמו שאמרתי, שאדם שרואה חכם גדול, מברך בשם מלכות. כך אין ברכה בלי שם מלכות. עטוב השולחן ערוך, כותבים במילים האלו. הרואה חכמי אומר ברוך לכן הוא מלך העולם שחלק מחוכמתו לרעב. הרואה חכמי אומות העולם, רואה איזה פרופסור גדול שהמציא תרופה לקורונה, כל מיני חוכמות גדולות יש להם, מברך ברוך אתה השם לכן הוא מלך העולם שנתן מחוכמתו לבשר ודם. יש כאלו הופכים את זה, שבאים לרבנים ומחיים להם מחוכמתו לבשר ודם. צריך לשים לב, חכם גדול מישראל חלק מחוכמתו ליריאב, ואילו לחוכמות העולם שנתן מחוכמתו לבשר ודם. כך פוסק לנו הרמב״ם. הטור מביא מה שכתב, מה שכאמרו בגמרא מסכת ברכות שהזכרתי, רואה חכם גדול מופלג בחוכמה, משהו מיוחד, מברך עליו, ברוך אתה השם, לכן מלך העולם, חכם הרזים. כותב הטור, בזמן הזה, אין לנו חכם כזה גדול שראוי לברך עליו ברכה הזו. אין לנו את הרמב״ם, אין לנו את הבית יוסף. לכן היום לא מברכים את הברכה הזו. וגם מרן בשולחן ערוך השמיט ברכה הזו. משמע מכאן, דווקא חכם גדול לברך עליו חכם הרזים, זה איננו. אבל חכם שמחים עליו שחלק מחוכמתו לרעיו, זה כן יש לנו היום. ככה מדייק החיי האדם. הביא אותו להלכה, אב בדין של בגדד, רבי אלישע דנגור, ספר גדולת הנדשה, מביא את החיי האדם להלכה, שמברכים, שחלק מחכמתו לרעיו, גם חכם, זמן הזה. גם כן בספר עולה תמיד,
גם כן פוסק ככה. גם בספר מזמור לאסף, גם פוסק ככה. גם בחסד לאלפים, גם כותב, יש לברך ברכה הזו בשם המלכות, הוא אומר. יש אמנם, מביא שם דעה בחסד לאלפים, אומר, יש לנו ספק, אם יש היום דין תמיד חכם בזמן הזה, נכון שמברכים בשם המלכות, אבל בזמן הזה יש לנו ספק, ולכן נגיד בלי שם המלכות, או יערער שם המלכות בליבו. הוא שמח כנראה חסד לאלפים, על מה שכתב הרמ"א ביורה דעה. הוא כותב, הדין שכתוב בירושלמי, המבייש תמיד חכם, האדם שעשה איזה הקלטה, מבייש תמיד חכם. דיבר עליו כך בזיזול, ביזה אותו, הזכיר אותו מלגד רב, שום דבר. מבייש תמיד חכם. כונסים אותו לשלם, ליטרה זהב. אומר הירושלמי כתוב, שהדין, זה כתוב בירושלמי, אומר הרמ"א, שהדין הזה לא נוהג בזמן הזה. אין בדורנו תמיד חכם לעניין זה ששלם כנס ליטרה זהב. לא יודע כמה זה, אבל זה הרבה כסף. מקור של הדין הזה, של הרמ"א, זה תומת הדשן. גם רבי יעקב וייל, מביא בשם רבו, מרי מולין, גם כותב ככה. אולם, פשוט רבי יוסף מיטרני, המערית, הוא דחה בשתי ידיים, סברה הזו. הוא כותב שגם בזמננו יש דין תמיד חכם, גם לעניין הכנס של ליטרה זהב, גם לעניין הזה. השח, חוש המשפט, גם כן, מביא דברי המערית, המערית פסק שיש תמיד חכם, גם בזמן הזה, אפילו לעניין של כנס של ליטרה זהב. החידה ברכי יוסף כותב בשם גדול אחד מגדולי האחרונים. הוא לא אומר מזה, שגדול אחד וכותב, שדברי הרמ"א שהזכרנו עכשיו לא נאמרו אלא לגבי הוצאת ממון מהמוחזק, לקנוס אותו בליטרה זהב. זה אומר שהיום איננו הרמ"א כותב אלא לחכם. אבל לעניין, או לעניין דן יחידי, או לעניין התרת נדרים, יחיד מומחה בזמן הזה, אין לנו את זה היום. אבל בשאר העניינים, כגון להפך בזכותו של תמיד חכם, או להחזיר לעבידה בתביעות עין, גם הרמ"א מודה, יש לנו תמיד חכם, גם בזמן הזה. העובדה, הרמ"א בעצמו, בסימן רשמים ג' כותב, שלעניין פטור תמידי חכמים ממסיעים, יש דין חכם על זה. הרמ"א כותב, שתמיד חכם, פטור מס הכנסה, פטור מס ערך מוסף, פטור ממסיעים, כך כותב הרמ"א. אתה רואה שיש לנו זמן הזה, יש תמיד חכם. יש הבדל כנראה להוציא ממון, ליטרה זהב, כנס, לבין סתם דין תמיד חכם. מרן החידה, הוא הסכים לחילוק הזה. והוא כותב, אנחנו שולחים אחרי הוראות מרן השולחן ערוך, אין צורך בכלל בחילוק הזה בין ליטרה זהב לבין משהו אחר, כי מרן אינו חושש כלל לדברי המהר יוהנן. ולכן מרן פסק להלכה בשולחן ערוך את כל הדינים השייכים לתמיד חכם, כפי שנאמרו בתלמוד. רבי יונתן לייבשיץ, בספר התומים, הוא מביא את הסמא, שהסמא כותב שאין דין תמיד חכם בזמן הזה, בעניין להפך בזכותו, דבר על זה. והוא כותב, חלילה להשפיל בכך כבוד התורה ולומדיה. אדרבה, בדורותינו אלה, חובה קדושה לרומם ולנסה מעלת לומדי התורה, וחלו כבוד גדול ועיקר לעוסקים בתורה לשמה, כדי לעודד שוחרי תושייה, ולא יהיה כעם ככהן. זה כותב הגאון רבי יונתן לייבשיץ. גם בספר נזירות שמשון, הוא כותב, שאף בזמן הזה, יש כלומר צידוק הדין, התמיד חכם בחול המועד ובראש חודש. שאין מועד לפני תמיד חכם. אין לומר, בזמן הזה, אין תמיד תמיד חכם. עיקר הטעם של תמיד חכם, שמקוד התורה. יש בו תורה, למד עשרות שנים. יפתח בדורו כשמואל בדורו. בעיקר מה שאמרו שאין דין תמיד חכם בזמן הזה, הוא כותב איך אפשר להקל באיזה צד שהוא בכבוד כבוד תמיד חכם. הרי כתוב, אם הראשונים כמלאכים, אנו כבני אדם, מה מסכת שבת, אנו כבני אדם. אם השונים כבני אדם, אנו כחמורים, ולא כחמורו שפנחס מפנחס בן יאיר. גם עירובין כתוב, ליבנו, ליבם של ראשונים היה כפתחו של עולם, ליבם של האחרונים כפתחו של היכל, ואנו כבני מחט צדקית. בסדר, זה היה ההבדל בינינו לבין הראשונים. אבל ברור שיש תמיד חכם, גם בזמן הזה. פתח בדורו כשמואל, בדורו שוט ספחי בדבש, של בעל פתח הדביר. הוא מעיר מה שכתב מגן אברהם, בדין, צידוק הדין בחול המועד, בראש חודש, כתב, שאין בזמן הזה תמיד חכם. הוא אומר, בדבריו מפורש במערימת מלחמת בניין העיתים, ועוד פסקים, שמותר להספיד תמיד חכם בזמן הזה. ככה עשינו מעשה. שיפטר הראשון לציון, הגאון, הרב אליה בקשי דורון, שהיה מחסידיו ותלמידיו של מרן זכר צדיק לברכה, הספדנו אותו בחול המועד. חכם בפניו מספידים. יש חכם. גם בזמן הזה. בספר שולחן גבוה מביא מעשה רב, מהר"ש על מיריו,
שהספיד בחול המועד סוכות את הרבי יצחק קובו, היה גדולי הרבנים בזמנו, והספיד אותו. גם כן בספר זכרונות אליהו של הגאון רבי אליהו מאני, הוא מעיר הרב זכור לאברהם, פקפק אם מותר להספיד את המתחכם בזמן הזה, בראש חודש או לא, כותב אין דבריו נראים, אומר רבי מעשה רב שגדולי הדור הספידו את המתחכם בראש חודש. גם בספר רוח משפט, גם כן כותב ככה, בספר זכרון למשה, מביא שהגאון רבנו משה סופר, זה בעל החתם סופר, היה מסופק לברך ברכה זו, שאחר כך מותו לירעב, על רבו, הגאון רבי משולם. הרמב״ם השמיד ברכה זו מחיברו, ובלי ספק, היינו טעמה, תסביר עליה לרמב״ם, שאין לנו דין חכם בזמן הזה. לא יכולים לברך שחלק מחכמתו לרעב. משיך ואומר, אפשר שלא נאמר דין הזה על גאון עוז כמו רבנו משולם. ולכן, כשהחתם סופר הקביל פני הגאון, פתח את הגמרא ואמר, בפניו, תנו רבנן, הרואה חכמי ישראל אומר, אמר שם השם, ברוך אתה השם, כן מלך העולם, רק מחוותו לראה, מי משאיר ככה. הוא אומר, למה רבה משמית דין זה? תרץ לו תירוץ, בדרך החריפות, הפלפול, תרץ לו. באמת זה לא נכון. הרבה מביא דין זה מפורש, בפרק י' בלכות ברכות הלכה י' א'. לא השמית את זה, זה פלא. כנראה אם מישהו שמע את הסיפור הזה, הסיפור הזה כנראה לא מדויק. לא יתכן שחתם סופר יעלה ממנו. יש בזה הרבה... כאילו הפי שומע, אני אקצר. לסיכום, הרואה חכם גדול מחכמי ישראל, המופלג בתורה, בחוכמה, אמירת השם, מורה הוראות בישראל, בקיא ברוב ההלכות המצויות, אף בזמן הזה יש לברך עליו בשום מלכות, ברוך אתה השם, כן מלך עליו, שחלק מחמתו לרעב. אבל רבותיי, לא להפריז. לא הכל אחד עמוד לברך, כל השם עמוד לברך, היא המחה זו קלה בעיני הבריות. חכם גדול, חכמי ישראל, שמופלג בתורה בחוכמה, מורה הוראות בישראל, זה מה שצריך להיות, לא כל אחד החניה. ולכן, אם יש אחד כזה, הנה חנמה, מבחים עליו שחלק מבחותו לרעב. לגבי להספיד, מתחכם, ההלכה נפסקה לא כמו הרגת שובר, אלא ההלכה, יש מתחכם בזמן הזה, כמו שביארנו. יהיה רצון שנשמע בשרות טובות, וברוך השם הולכים, שומעים, בשרות טובות, אבל מתי צריך להמשיך להיזהר? התקשרו אלינו למשרד הבריאות, וביקשו אותי להמשיך ולהזהיר. אנשים חושבים כבר די, נגמר כבר כאילו הדבר הזה. לא, אם אני אומר רבותיי, גם עכשיו יכולים לדבק. כל אחד נדבק בצורה אחרת. יש אחד נדבק משהו קל, שחרים אותו למלונית. יש אחד נדבק משהו קשה, אדם יכול לדעת מה יהיה, זה פיקוח נפש הדברים האלו. לכן רבותיי, לשמוע לכל הרעות של משרד הבריאות. אנחנו שומעים לתורה, לא למשרד הבריאות, לתורה. בתורה צוותה אותנו לשמוע על הרופאים. פיקוח הנפש דוחה את כל התורה כולה. ולכן, בינתיים, שישמע כל הרעות של משרד הבריאות, עד שהשם יעזור שיגמר המגפה לגמרי, נוכל לחזור לשגרה הגילה. שמע בשרות טובות, נזכה לגאולה שלמה, ורבה אמנו, אמן ואמן.